חנוכה תשע"ו, נר שלישי. הנה ברוך השם כמעט הסתיים הקיר של הלני המלכה. אנחנו נסביר פה את הרעיון שמאחוריו עומד הקיר הזה. הרעיון היה ועדיין איננו להסביר שהמשמעות של הנברשת של הלני המלכה שנמצאת מעל הפתח, כוונת הלני המלכה הייתה שיהודי ירושלים ועיר דוד יקראו קריאת שמע השנייה בזמנה, שזה בישת הנץ, ולא כמו שאנחנו חושבים שלהסמיך גאולה לתפילה, הכוונה לתפילת 18 ותיקין וכו'. מה שאנחנו רואים כאן, אבנים שנאספו מכל הארץ, מצפי יריחו, רואים פה את צורת הפתח של ההיכל, מאבנים שהובאו מרמת הגולן, מעליהם אבנים שהובאו מהמלטראות, שהובאו מבקעת תמנע, אבנים כחולות יפיפיות, אבני נחושת. ואנחנו רואים בצדים את העמודים, אבני שחם מאילת ומהערבה של יכין ובועז, שמעליהם למעלה נמצא קלי עורף שתכף נדבר עליו, העמודים החלילים של הדחליל המוזיקלי שנקרא קלי עורף, תכף נסביר עליו, ומעליהם למעלה נמצאת הנברשת של הלני המלכה. המשמעות של הנברשת היא, היא למפה או צורה של מנורה שעומדת על עמוד, כמו המנורות שעמדו במקדש, ולא כמו שאנחנו נוטים לחשוב, את הנברשת שנמצאת כרגע בבתי כנסת, שהיא נמצאת מלמעלה כלפי מטה. המשמעות של הנברשת, שהיא צריכה להאיר בשעת הנץ בבית המקדש, היא כך שהר הזיתים הרי הוא הרבה יותר גבוה מאשר הפתח של הר הבית, של ההיכל, ולכן הנברשת של הלני המלכה הייתה צריכה להיות מעל הגובה של הר הזיתים, כי ברגע שהשמש מנצנצת, שיש נץ חמה שזה צריך לנצנץ ולהעיר הלאה, כמו שאנחנו רואים כאן כרגע עכשיו, אותו רעיון בדיוק, עוד מעט מלמעלה, נסביר על הקלי עורב, וגם נראה מקרוב את הרעיון של הנברשת, איך שהיא עובדת במהלך היום.